שלום לכל החברים והחברות שלי. מה שלומכם? ברוכים הבאים לקבוצה. היום, אז מה אני בעצם מכינה? בריק רוסט. מה זה בריק רוסט? בריק רוסט זה בעצם רוסט ביף, חתיכת בשר, ואני רוצה להכין ארוחת צהריים לילדים ולמשפחה, מהירה מאוד, אבל ביחד עם זה טעימה להפליא ופשוט אפשר אפילו לקרוא לזה חגיגית, ואפילו אפשר לעשות את אותה ארוחה בשישי ובחג. אבל אפשר לעשות את זה גם באמצע שבוע, ואני עושה את זה הרבה, בגלל שזה כל כך מהיר, כל כך טעים וקליל. כאילו זה מספיק למשפחה, לאכול, לא צריך יותר בשר מזה, כאילו, כאילו וחצי, כאילו ורבע. לכאילו אתם שמים את זה בסך הכל לשעה בתנור. ואחרי שעה יש לכם ארוחה מדהימה. ויום למחרת, אם נשאר, זה לא בזבוז. פורסים את זה דק כמו פסטרמי, שמים את זה על סלט, בסנדוויץ', זה מדהים. אז בואו נתחיל בזריזות כי אני צריכה ללכת. אוקיי, אז אנחנו פשוט לוקחים מגש גדול ורחב. ושימו לב, אפילו שהחתיכה של הרוסט ביף היא בגודל הזה, זה טוב, ככה זה צריך להיות. לא לקחת מגש קטן ואז אין מקום, כי תכף תראו מה אנחנו עושים עם המקום שמסביב. אנחנו לוקחים שמן זית ושמים על הרוסט ביף. שמים כמה שיותר שמן זית מהבחינה הזו, שזה פשוט יתמלא כולו ונמרח על כולו שמן זית. אנחנו לוקחים פלפל, ועדיף שזה יהיה פלפל כזה, בהחלט, אין מה לדבר. לא לקחת פלפל סתם כזה שלשים, זה רק באמת אם רוצים לעשות את זה סוג ב', זה חייב להיות פלפל, לטחון אותו, ואנחנו פשוט טוחנים הרבה פלפל ומכסים אותו ממש ליטרלי, כל הלמעלה שלו הולך להיות בשכבה של פלפל. הנה תראו, הפלפל כמו שאתם רואים הוא ממש ממש ממלא את כל הרוסט ביף לגמרי. אוקיי? עכשיו אנחנו נשים על זה רוזמרין. כולם יודעים מה זה רוזמרין, נכון? עלים של רוזמרין. אז פשוט שמים את זה ככה על זה. לא כל כך משנה כמה ולא כל כך משנה הסדר. זהו. עכשיו אנחנו לוקחים יין אדום יבש. אני לא קונה יין יקר מדי, אבל אני קונה יין אמיתי, אדום, יבש. ופשוט שמים על זה בערך, בוא נגיד, חצי כוס. פשוט לשפוך על זה, אפילו שזה נוזל למטה. אני אוהבת לשפוך על זה. אוקיי, אז אני לוקחת שתי בצלים, חותכת אותם לשמיניות, לחתיכות כאלה, ופשוט שמו אותם מסביב, באיזה סדר זה לא כל כך משנה. ממלא את המגש, אפשר גם לקחת שלוש בצלים אם רוצים, זה לא משמעותי כל כך. בדרך כלל שתי בצלים מספיקים לי לגמרי. ואז אני לוקחת ראש שלם של שום, פשוט מפרקת את השיניים. את השיניים שאני מפרקת ככה, עם קליפה, בלי לקלף, שלא יישרפו לי. אני גם שמה מסביב בכל מיני מקומות, מפזרת את זה בצורה שווה. ואני אקח קצת שמן זית ואעשה פס כזה מסביב. ואני גם אעבור על זה עם עוד פלפל, ואני אעבור על זה עם מלח. זהו, המנה שלי מוכנה. אני יכולה להשאיר את זה ככה לשעה, לחצי שעה, לעשר דקות, רק שיעמוד קצת ביין ויספוג טעמים. אם אין לי זמן, אני יכולה להכניס את זה לתנור מיד. אז בעצם מה שאני אעשה עכשיו, אני אכניס את זה לתנור. אני מכניסה ל-conventional roast, 325, זה תנור מקצועי וזה פשוט נותן לו ככה לעמוד שעה וזה מוכן. אם התנור שלכם רגיל, אני חושבת שתעשו 400 אולי. אני אראה לכם איך אני חותכת ואיך הוא נהיה, הוא נהיה אדמדם. אם אתם אוהבים יותר יבש, אני לא ממליצה כי זה מתייבש קצת ונהיה יותר כזה צ'וי, אבל יש כאלה שאוהבים, אז פשוט תעשו את זה קצת יותר זמן. אם אתם בכל זאת שמים חתיכה יותר גדולה ומנסים יותר זמן, אז אל תשימו את הבצלים ואת השומים מההתחלה, תשימו רק כשנשאר לכם שעה, כי הבצלים והשומים נעשים מעולה תוך שעה. אוקיי, אז אני מכניסה את זה לתנור.
הבן שלי בפריים. טוב, ובינתיים שהרוזבף שלנו מתבשל, אני אכין שתי תוספות. אחד זה תפוח אדמה ובטטה בתנור, ואחד זה אתמול הכנתי תפוחי אדמה, בישלתי אותם מבושלים לתבשיל אחר ונשארו לי כמה. אז תפוח אדמה שהוא כבר מבושל, אני אראה לכם מה אני אעשה איתו, וזה יהיה תוספת השנייה. אוקיי, אז אנחנו ניקח בטטה אחת, שתי תפוחי אדמה, זה רק לנו למשפחה. נחתוך את זה קוביות כאלה שיתבשל מהר, ונשים במגש חד פעמי. אוקיי, אז לקחנו תפוח אדמה ובטטה, ועכשיו אנחנו נטבל את זה מאוד מאוד פשוט. אנחנו נשים שמן זית, אנחנו נשים מלח, פלפל. כל מה שאני אוהבת לשים זה, יש לי את המלח שום, ואני אוהבת לטחון אותו. אפשר לשים טיפה ויגטה, אני אראה לכם, כשלא היה לי את המלח שום הייתי שמה קצת. זה נראה ככה, ופשוט אתם פשוט לוקחים ככה קצת ושמים. אבל עם המלח שום שלי אני פשוט לא צריכה כלום. אני מערבבת את זה, ואז אני שמה כמה ענפים של רוזמרין, ככה בכיף, כמה ענפים של תמין, ובזה זה נגמר. תפוח אדמה שלנו נגמר, מוכן, ואנחנו נכניס אותו לתנור. נכניס אותו לתנור, ל-400, conventional bake, לשעה, וזה יהיה מוכן. אוקיי, וככה התפוח אדמה המהמם שלנו יוצא, אחרי שהוא מוכן. ונכין את התוספת השנייה, שזה בעצם תפוח אדמה שבושל קודם, הוא כבר קר, הוא היה במקרר, לקחתי אותו, חתכתי אותו לחתיכות ממש קטנות, ואני פשוט אתאגן אותו במחבת על שמן זית עם תבלינים, נעשה אותו שרוף וקריספי כזה, וזה גם תוספת מהממת, יהיה לי מבחר. אוקיי, אז אני לוקחת מחבת, אני מחממת אותה, אני שמה בשמן זית בנדיבות, אני לא מתקמצנת, אני שמה את התפוחי אדמה, אז אני בקושי מזיזה אותו, ממש מזיזה אותו, ומשאירה אותו ככה על אש גבוהה. אוקיי, אז התפוח אדמה נשרף לי בתחתית, עכשיו תראו, עכשיו אפשר לערבב את זה בקלות, וזהב, יש מלח, פלפל, שמים שמיר קצוץ, כמה שיוצא לנו, שם שום אחת או שתי שמי שומשים לפה, נמיכים טיפה את אש, מערבבים את זה ממש כמה שניות, לא עוזבים את זה, כי ברגע שהשום מתגן הוא יצרף. השום המתוגן, והנה התפוחי אדמה שלנו מוכנים. מתוגנים. ביחד עם זה אנחנו נכין גם סלט ירקות, אנחנו נחתוך מלפפון, עגבנייה, גם באדומה, גם בירוקה, בצל סגול, צנון, נטבל את זה בשמן זית, מלח, פלפל ולימון, ויצא לנו סלט מהם. אנחנו נשים על זה גם קצת שמיר, נשחט על זה לימון, מוסיפים גם שמן זית ומלח ופלפל. אז יש לנו שמן זית, מלח, פלפל ולימון. זהו זה, זה הסלט שלנו, אנחנו נערבב אותו. עכשיו אני מכינה צלחת. אוקיי, הרוזביף שלנו מוכן. בבקשה. תכף אני אראה לכם איך אני פותחת אותו. בואו תראו. תסתכלו, תסתכלו.
לו איזה יופי. בואו ננסה ונחתוך אותו באמצע גם. זה ורוד, זה לא אדום. החתיכה הזו. וואו. ג'וסי. טעים. אין מילים. והכנת הצלחת, בבקשה. שלוש פרוסות בשר. של בצל וגם קצת רוטב על הרוסטביף. פה גם תפוחי אדמה כאלה וגם כאלה. והנה יש לנו צלחת מהממת בתאבון. טוב, אז זהו המתכון. מאוד מהיר, מאוד כיפי, מאוד פשוט להכנה, באמצע שבוע. הכנו גם תוספות, הכנו גם סלט. אם אהבתם את המתכון, שתפו אותו אצלכם. אני באמת מזמינה את כולכם להצטרף לערוץ יוטיוב שלי, בלי קשר אם אתם גם בקבוצה, כי כל המתכונים מרוכזים ונוח למצוא אותם, ואני גם מקליטה אותם בעברית ובאנגלית, בכיף. אז, ומי שצופה ביוטיוב, בתיאור למטה אני רושמת את כל המרכיבים, תמיד תיאור בדיסקריפשן, ושם אני גם שמה את הלינק, את הקישור לקבוצה שלי. אז תודה שצפיתם, שיהיה לכולם שבת שלום ובתאבון. ביי!